אני רוצה שתעשה לי שלום בית עם אשתי, תדבר איתה שתהפוך להיות אוהדת בית"ר. טוב, טוב. אתה משכנע אותה? כן, כן. הנה פה הבית שלי. נודר, איפה? הנה, פה הבית שלי. אתה תשכנע אותה שהיא תהיה אוהדת בית"ר. קוראים לה ימית. ימית 2000. ימית, בדיוק ככה. אתה תעשה לה חשבון. תהיה קשה איתה בחתנומה. טוב. אתה הנציג של בית"ר. אבל אם היא תהיה באדום, אני לא מברך אותה. אולי עם ירוק, אני לא יודע. תשים עליה צהוב. בוא, עכשיו אתה תשכנע אותה, תדבר איתה. אם לא, אני לוקח את הדברים שלי, אני הולך לאמא שלי. אתה עוזב את הבית? עוזב את הבית. הנה, פה ימינה. לא. פה ימינה. רגע, נדליק את האור. זה לא מתאים, אנחנו רוצים צהוב. חיפה לא חיפה. חיפה. לא. ימית, הוא בא במיוחד. באתי מיוחד בשביל אלי, ואמרו לי לבוא להעביר אותך לביתר. לא, אין מצב. ביתר זה מנורה, קודם כל ביתר זה מנורה. מה נשמע? חיפה מה חיפה? חיפה. אתם גם באתם לעזור, אתם גם בית"ר? הנה, אתה רואה מה הוא הגיע עוד עד כל. יאללה ימית, תגידי להם שאת ב... שנה חדשה, נכון? שנה חדשה? אז יאללה, גם את שנה חדשה. ימית, את יודעת מי זה? מי זה? זה עוזי גופייה. זה לא עוזי. התבלבלתי. נו. 7, והיא הולכת למשחק, תגיד לה לא ללכת. תראה, זה הדרך שלה, אם היא רוצה שתלך. אני לא יכול להגיד שכנע אותה. זה לא יעזור. אם היא רוצה שתלך. אבל איך היא תלך? מי ייקח אותה ויחזיר אותה? אבא שלה, הוא גם אוהד חיפה. אז שילכו, משחק תיקו שם. אם את לא מתגיירת, אנחנו לא מדברים איתה. ימית. יאללה, חייבת ללמוד טעות. לא! אתה תפרגן לי, אתה רוצה לשים את זה? לא. בבקשה, אתה רואה את זה? הנה בית"ר, יאללה. זהו. יאללה, הנה, קח. יאללה, קטני. תשועת בקיצור, השם, אתה... הרף עין. אמן. בקיצור, אתה... אחלה אלי, אלוהים אוהב אותך. שיהיה לך שבת נעימה, שבת טובה. אמן. שהחטופים יחזרו מהר במהרה. אמן, זה הכי חשוב. שיהיה לנו כיפור קל. אמן. ואם היא צמה, זה כל הכבוד לה, גם אתם ביחד. ימית, את צמה? זה לא יעזור לך, את אוהדת חיפה. יאללה בית"ר! יאללה חמוד, כל הכבוד, אני לא בית"ר. מה, את באה לריב איתי? טוב, תעשו תמונה. יאללה, תמונה. תמונה. יאללה. תמונה.